האוטובוס השרוף? הדבר שאותי מטריד בשלב הזה, אני לא יודע אם יש באוטובוס הזה פצועים, הרוגים. הדבר שאותי מטריד זה כמה שיותר מהר להוציא משם את הפצועים. תמיד יפלות במצוק, תמיד מטפלים חשוב. זו תחושה לאור חוסר הוודאות של אם יש אנשים באוטובוס או אין אנשים באוטובוס. לאור חוסר הוודאות זו תחושה יחסית קשה. בשניות הראשונות סגן אלוף יאיר עוד חושש שהפיגוע אליו הוזנק בגבול המצרי ייגמר בעשרות הרוגים. בתוך ממש דקות ספורות בונים את הסגר סביב האירוע ואת ההבנה שבעצם האוטובוס היה ריק. ב-18 באוגוסט נמצא טייסת מסוקי האפאצ'י מגע הקסם מכנף רמון בכוננות מלאה נוכח התראה על פיגוע. כשחוליות ועדות ההתנגדות חודרות, מוזנקים המסוקים לסיוע, הפקודות מורכבות, לסייע כן, לראות, בשום פנים ואופן לא. אנחנו נמנעים מאוד מאוד מלהפעיל הישמה. נמנעים מאוד. בגלל? בגלל הרגישות, כן. מצרים היא מדינת שלום. ולהפעיל אש במרחב הזה זה אירוע שאנחנו נמנעים ממנו. אנחנו לא רוצים להגיע למצב של הפעלת אש. ובעצם אנחנו מסייעים ללקוחות שם במה שהם צריכים, שזה בעיקר זיהוי אזורים שמטרידים אותם ונקודות חשודות. לא יורים? לא יורים. בעצם בתדריך יציאה לטיסה של המוביל, כבר אחרי ש... האירוע ככה הובן מה בדיוק קורה שם, מוביל המבנה מגדיר שבטיסה הזאת אנחנו לא יורים. אתה יכול לומר אבל בוודאות בנקודת הזמן הזו על פי התחקירים הטייסת שהטייסת שלך לא פגע בשוטרים וחיילים מצרים באירוע הזה? חד משמעי לא. אמרתי, השיקול דעת והפעלת הכוח שם בוצעו בצורה מאוד מאוד שקולה. ואני יכול להגיד לך שיכול להיות שצריך לחקור את האירוע הזה. אני לא בטוח שהרוגים הם בכלל מי יש כוחותינו. כלומר? יש פה עניין שצריך לחקור אותו. והוא לא צריך להיכנס לזה דבר ראשון, זה נמצא תחת חקירה. גם מול מצרים שהיא מדינת שלום, וגם מול כוחות צהל שחוקרים בצורה מאוד אדוקה את האירוע הזה. זמן קצר לאחר הפיגוע נכנסה התראה חדשה למערכת הביטחון על פיגוע חדש שיצא מעזה לגבול מצרים, התראה שגם הערב הזה נמצאת באוויר. כחלק מהפיכת הדיסקט של צה"ל, של חיל האוויר, בנוגע לגבול המצרי, מגבול של שלום לגבול של טרור, הטייסת הזאת, טייסת האפאצ'י מגע הקסם, בעצם מונתה לתגבר את כוחות הקרקע לאורך הגבול הכל כך מורכב הזה, כאשר הפקודה לטייסים הצעירים כאן היא למעשה להימנע בכל מחיר מפגיעה בשוטרים וחיילים מצרים מצידו השני של הגבול, נוכח מה שכבר קרה שם לפני כחודש. בעצם הטייסת וכל הבסיס עבר למצב לחימה, הפסיקו האימונים וכולם נכנסו לעבודה, הכינו את המסוקים שיהיו מוכנים. גם עכשיו ההתראה החדשה מדברת על פיגוע שיצא מעזה לסיני. עוד אלפא מקודש אחד, אני מפנה לך ימינה, רשאית על המטרה שלך. לכן כאן תוקפת טייסת אישה של טייסת מגע הקסם ברצועת עזה, מוצב של חמאס באוגוסט האחרון. יש לי פידבקים שהערך שלך הוא מצוין, אנחנו כרגע מצליחים למנוע יפה תיירית לול מסלול. אחרי ירי טיל הקורנט על אוטובוס הילדים בחודש אפריל האחרון בקיבוץ סעד, תקפה הטייסת ברצועה. מסוקי האפאצ'י מטייסת מגע הקסם פרוסים עכשיו מלבנון ועד גבול מצרים, כאשר הפיגוע האחרון שם הדגים טוב מדי עד כמה המשימה החדשה שם במדבר מורכבת, מסובכת, רגישה ובעלת משמעויות אסטרטגיות. הקשב של מדינת ישראל לאור האירוע הזה לגבול, עלה בצורה משמעותית, ושוב, אל מול יחסים של שלום, אל מול מדינה שאנחנו לא רוצים להגיע, שההפעלה של הכוח מולה היא לא רלוונטית, אנחנו שומרים על גבולות מדינת ישראל.